עכשיו אנחנו מגיעים לנושא המרכזי שעליו רציתי לדבר היום איתכם בכלל, מכל <laughs> ההקדמות הללו. ואותו הביא לנו עכשיו חליבה הזה, הר הבית. הר הבית. חברים, מספרים לנו כל השנים שהר הבית הוא חבית של חומר נפץ. מספרים לנו כל השנים שהילדים ישמור על סטטוס קוו, תלכת על בעונות מסביב, כי אחרת קבל כאן מלחמת דת. אז כשהוא בא ורוצח ואונס בשם אללה וצועק, נבול אל-אקצא, בגלל זה אני עושה את זה. לא רואים את זה, חליבא לא רואה. אנחנו בתוך מלחמת דת. ובמלחמת דת, אתה לא נלחם עם מטוסים ועם טנקים. מה שתוקף אותך פה זה רעיון. זה רעיון. זאת, אלו ערכים. אתה הותקפת בשביל אוקטובר, או קודם לכן, על ידי ערכים. והדרך... העמוקה ביותר לנצח את המלחמה הזאת ולהביא שקט ושלווה ושלום ושגשוג בכל העולם היא בהר הבית. היא, בהשו... היא לגרום לכך שבאמת הר הבית יהיה בידינו חמישים שעה, חמישי כמה? מ-67, עוד מעט 60 שנה ואחרי, אחרי שחרור. זה הדרך, להשיב את הריבונות הישראלית. בהר הבית לידינו. זה הפתרון האמיתי בעזה. אני צפיתי היום בשיחת פודקאסט מרתקת שעשה גדי טאו. אתם יודעים, יש לי איתו מחלוקות, אבל האיש הוא מרשים מאוד, ובסך הכל הוא בצד הנכון. עשה פודקאסט עם פרופסור הררה. שווה, שווה, שווה להקשיב. כי הפרופסור הזה, פרופסור לאסלאם, מסביר שם, מסביר שם שהזוועות שראינו ב... ב... באוקטובר, היו חלק מאקט דתי, מוסלמי, והוא מסביר שם שזה לא איזה... <אז> אורגיה ברוטלית של אלימות זוועתית. וגדי טאוב שואל אותו את השאלות הכי קשות, הכי מדויקות. הוא אומר לו, הנאצים לא נהנו מהשחיטה, הם עשו את זה עם כפפות, הם עשו את זה תעשייתי, הם עשו את זה נקי, הם נתנו לכל מיני אנשים פרימיטיביים יותר לבצע את ההתפלשות בדם ובזוועות. כן, התרבות המערבית היא לא כזאת שנהנית מזה, אפילו ניסו להסתיר את זה קצת, כן. פה אתה רואה התענגות על העניין, אקסטזה דתית, הבן אדם מתקשר לה, להורים שלו, משוויץ במה, במה שהוא עשה. זה לא, זה לא, זה, זה אקסטזה, ש, זה, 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 זה פשוט אקסטזה מוסלמית דתית. <אח> איך יוצאים מזה? אם זה האויב, איך אתה יכול להתנהל מול אויב שכזה? התשובה היא בהר הבית. לאחוז את השור בקרניו. אין דרך אחרת לנצח את המלחמה הזאת. הוא מצביע לך על שורש העניין. מי אוחז בבשורה מן המקום שבו הבורא השכין את שכינתו בעולם הזה? בשורת החיים של היהודים או בשורת המוות של האסלאם? כשאתה הולך על בהונות מסביב, ואתה אומר לא, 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 ומסרב להניב שם דרגיל ישראל, ואומר לא, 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 זה שלכם, זה לא שלנו. אתה מנציח את המלחמה. חבית חומר הנפץ היא שאתה בורח מהר <ערב> הבית, <ערב> לא שאתה מחזיר לשם את ריבונותך. זאת נקודה חשובה מאוד להבין. ואגב, כך שצפיתי בפודקאסט הזה, שאל טאוב את ערער שאלה מאוד uh, מעניינת. Uh, הוא שאל אותו, תגיד לי, איך זה שהם לא מבינים שהתפיסה הדתית שלהם מובילה רק לנחשלות? הרי כשהוא רוצה רופא, הוא לא הולך, כשהוא חולה יש לו התקף לב או לאיזה מנהיג מוסלמי שכזה, הוא הולך לבית חולים באירופה, הוא לא מחפש רופא במצרים, נכון? הכלכלות הערביות לא מייצרות כלום, כן? ראיתם מדינה ערבית שמייצרת משהו? פרסי נובל שיצאו משם? איזה, איזה, איזה מכוניות תוצרת אה, סוריה, איזה תוכנת מחשב תוצרת מצרים, זה מה, אה, אה, כלום, שום דבר. הם לא מבינים את זה? אז אמר הסביר לו, שזה לא מעניין אותם, הם, אה, הם פשוט אומרים, אה, את המכונית, את, את המרצדס קיבלתי מאללה. השליח שלו היה, <מת> היה, היה, היה הגרמנים שייצרו לי אותה. ומתרגם את הכל, זו התשובה של אברה, אבל יש כאן משהו יסודי יותר, אני רוצה להסביר, ואני הסברתי אותו כבר לפני שנים רבות, על, ה... על האסלאם, על המהות של האסלאם שמולו אנחנו מתמודדים. Yeah. תראו, העולם המערבי, התרבות המערבית, היא תרבות מבוסס... מבוססת נצרות. והסמל של הנצרות, הצלב, יש בו ארבעה כתבים. נכון. אפשר לומר שיש בו את הקוטב הכות... של הטוב, את הקוטב של הרע, את הקוטב של ה... הייתי מאפחד את זה החזק והחלש. והאנכי זה הטוב והרע. למטה זה הרע, למעלה זה הטוב, מימין זה החזק, משמאל זה החלש. נגיד, כסימבול כזה, אצלח, ארבע כתבים שכאלה. ומה שמייצג... עכשיו, אצל, כלומר, כמה... אצל, ה... אצל הנוצרי, אצל, אצל המערבי, אם... עם... אם מזגתי לך כוס מים, אז אתה חייב, אתה אומר לי, Thank you, sir. תודה. יש טוב ורע, יש לך איזושהי מחויבות מוסרית כלפי מי שעשה לך טוב. אוקיי? יפה, נחמד. יש טוב ורע, חזק, חלש. כשיהיה לי כוס מים, כשאני אהיה חזק ויהיה לי כוס מים, אני בוודאי אציע גם לך את הכוס מים. אצל המוסלמי, אין טוב ורע. יש רק חזק חלש. מה הסימבול המוסלמי? זה ירח הזה, נכון? רק שני כתבים. חזק, חלש. מי שחזק ולמעלה הוא גם הטוב. אם, נת... אם נתת לי כוס מים, סימן שאתה חלש. ואם אתה חלש, אתה לא מוסרי. ועכשיו אני יכול לקחת לך את כל השאר גם כן. יש הרבה סיפורים על מחבל שבא, מבקש כוס מים ואז דוקר אותך. עכשיו, ב... תרבות שכזאת, שום דבר לא יכול להתפתח, לא כלכלה, לא המצאות, לא שום דבר. מדוע? כי כלכלה מבוססת על אמון. אני אתן לך אשראי ואתה תשלם בחזרה, אני אמכור לך ככה. לא יכול להיות שוק חופשי בלי אמון. לכן כתוב בעל הדולר in God We Trust, בלי אמונה אין אמון, בלי אמון אין כלכלה. אין שוק חופשי ואין כלכלה. אבל אצל המוסלמים יש רק חזק וחלש. ולכן אין אמון, וכשאין אמון, שום דבר, הכל תקוע, ולכן שם שום דבר לא מתפתח בעולם המוסלמי, בעולם הערבי המוסלמי. אוקיי? אז זאת, התשוב, זאת, זאת, זאת תשובת העומק לכל מי שפינטז על שווקים. אגב, מי שחושב שבדובאי, כן, זה, איך זה <עובד> לא עובד, למה זה לא עובד בדובאי? זה עובד בדובאי. לא, אם עובדים זרים. כן. <laughs> זה עובד בסעודיה, איך עם השמן שבא, שבא עם, עם הברכה שיוצאת להם מתוך האדמה. וגם שם הכלכלות הללו, לא זה, לא, זה לא יחזיק מים לאורך זמן לארחתי. הרגעים הללו שבו מדינות שכאלו פורחות, לא יחד, על, על בסיס התרבות הערבית המוסלמית, שום דבר לא יכול לספר. והוא יהיה פרא אדם. והוא יהיה פרא אדם. ולכן, חברים, אתה לא רוצה שלום איתם. אתה רוצה כוח מולם. כשאתה חזק, קודם כל מוסרית, ואומר הר הבית, אבל מעבר לזה, איזית, לוקח להם את השטח, את השטח שהם רצו ממנו להרחיב את הדל אל אסלאם, לא אכפת להם ש... שמתים להם עשרות אלפים, זה כיף, זה מצוין, לא אכפת להם שהורסים להם את עזה, האירופאים יבנו להם את זה מחדש, הגרמנים והאמריקאים יבנו להם מחדש, זה לא אכפת להם. אכפת להם לאבד שטח. למה אכפת להם לאבד שטח? כל המאבק שלהם הוא על כך שבאו מהכופרים, ובראש ובראשונה היהודים שהם הכופרים הכי גדולים, ולקחו להם שטח. זה מאבק שלי להשיג אותו בחזרה. אז אם כתוצאה מהמאבק שלי מאבד שטח, אני מפסיק, הודנה. זה מה ש... לא, לעולם לא יהיה יותר, יותר מהודנה. אתה מראה עליונות מוסרית, דתית. אתה מראה עליונות צבאית, קיבלת איתם שקט ושלווה אלפי שנים. אתה קורא איתו שלום? אתה מחפש את הש... אתה מראה שאתה חלש, אתה תקבל את המלחמה. לא רוצים הסכמי שלום איתם. רוצים עמידה איתנה, ומתוך כך, וואו, יהיה לך יופי של יחסים, שגרירויות, תוכל לטייל בדמשק, תוכל לנגב חומוס בקהיר. אם תניף דגל בהר הבית, אם יהודים יתפללו בהר הבית, אם ערבים יבואו רק באישור ורק בשעות ורק זה, אולי טיפה ככה אני אתן לכם להציץ, אבל אנחנו הריבון. כלומר, בדיוק הפוך מהיום, ואם תכבוש את עזה, ותגרש את האויב, ותבנה את גוש קטיף מחדש, והעיר עזה תברך כמו אשקלון ואשדוד, יהיה לך יחסים מצוינים עם קהיר ועם דמשק, ועם עיראק ועם ירדן ועם כל העולם הערבי. בלי שום הסכמי שלום, בשום אופן לא הסכמי שלום. אבל יחסים נפלאים. ואתה תמכור להם, והם ימכרו, הכל אין. את ה...